אחת המלחמות הגדולות שלנו זה לכוון בתפילה. רבנו אומר שעיקר הכוונה בתפילה זה שהמחשבה קשורה לדיבור. אנחנו רואים שיש דיבור שבכלל לא קשור למחשבה. אדם מדבר ואפילו לא שם לב מה שהוא מדבר. בפרט רואים את זה בתפילה. ואם אדם עובר חצי תפילה, הוא שואל את עצמו איפה אני אוחז בתפילה. אחת העצות זה להשתדל להתפלל מתוך הסידור. אפילו שאדם יודע את התפילה בעל פה, עצם העובדה שאדם רואה את האותיות, את המילים של התפילה, זה עוזר לאדם לקשר את המחשבה לדיבור. עוד עצה טובה, מדי פעם בתפילה לעצור, לשנייה, שתיים, לזכור, רגע, אני מתפלל, ולחבר, לקשר את המחשבה עם הדיבורים של התפילה. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.